צרפת, הולדת מלחמת הפרים, הולדת הפלמנקו, אבל ספרד יותר מכל, אותו מפגש הרי גורל של יהודים, נוצרים, מוסלמים. בספרד אותה סיבה שבגללם אנחנו בעצם היום פה, נתחיל עם שיר בלדינו מאיז'ה קרידה, ונזמין את סילביה קיגל. איז'ה מיומי קרידה, מנה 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 גדול, עיר של כיכרות שאין בהן כמעט מזרקות. ולמה אין מזרקות? כי אם בכיכר אין מזרקה ואין פסלים, הכיכר כל יום משתנה, כל יום היא נראית אחרת. בברסלונה, איך נראה סניף? כמו מסדרון. כי הדבר החשוב על פי ברסלונה הוא המסדרון, לא החדר. אצלנו זה רק מחבר בין חדרים, את הפרחים יניחו בסוף המסדרון. אז אם אנחנו בתוך אחת הסדרות היפות ביותר בעולם, סדרת הרמבלס, ויבה אספניה, ויבה ברסלונה, ויבה רמבלס. המופלאה מכולן, סילביה קיגל.
Yeah.